של התנא הקדוש של נתן בן עוזיאל, וכולנו תפילה שיהיה רחמים וחסדים על כלל עם ישראל וכל מי שביקש ומסר את השם ותמך ועזר, שהשנה הזאת תזכה לקיים בית קדוש טהור ונאמן בישראל. אמן. שנרשמו ושהם מחפשים דירוגים, כל הישור שהשנה הזאת יהיה להם ניסים ונפלאות, יזכו להקים בתים קדושים ונאמנים לעם ישראל, שהשכינה תשרה בביתם לעד ולעולמי עולמים. אמן. Hallelujah.